קוראים נפלא. החולם, תרגול קריאה, כתבה ריקי זקן. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. נמצא חולם במילים, מתחילים. בבוקר אורי שותה שוקו, אבא חותך לו ירקות. עגבניות בצל סגול, מלפפון. סוחט מעט לימון, אורי אומר בתיאבון. לקרוא מילים עם חולם, כל אחד יכול, נקרא יחד בקול. אורי ואורית אוספים מטבעות מכל מיני ארצות. יש להם מטבעות מלונדון, הודו ומרוקו. והאוסף שלהם גדול, הם שומרים עליו טוב בתוך קופסה בצבע צהוב. כל מי שרוצה יכול לבוא לראות את אוסף המטבעות הגדול. כל הכבוד. לקרוא מילים עם חולם, זה נפלא. כעת נתחיל מההתחלה.